מה הסיבה שלך קשה לעשות כסף? או שלבן אדם קשה לעשות כסף, מה הסיבה? אחת מהסיבות. הסיבה היא בגלל שאתה לא באמת רוצה כסף. יש משהו שאתה רוצה יותר מכסף. בגלל שאתה רוצה אותו יותר מכסף, לכן הוא דופק לך את הדרך להשיג כסף. עכשיו, מה אתה רוצה יותר מכסף? חופש. ובגלל שאתה רוצה חופש, בגלל זה אתה לא מצליח להשיג כסף. כי כל פעם שאתה צריך לעבוד בצורה מסודרת, בצורה מאורגנת, אתה אומר, לא, אין לי כוח, אין לי כוח, רוצה חופש. עכשיו, אם היה לך טוב בחופש שאתה נמצא בו, לא היה בעיה, כי אתה אומר, מה אכפת לי שאין לי כסף, בעיקר שיש לי חופש. אבל אתה לא מרוצה מהחופש שאתה נמצא בו, כי אתה אומר, אבל איזה חופש, אני רוצה חופש אמיתי, שאני יכול ללכת ולקנות וזה וזה וזה. אז אם אתה לא מרוצה מהחופש שאתה נמצא בו, אז לך תעבוד בצורה מסודרת. אבל אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה לעבוד בצורה מסודרת, אני רוצה חופש. יש פה קונפליקט בין אני רוצה חופש לבין אני רוצה כסף. בין אני רוצה אושר לבין אני רוצה חופש, בין אני רוצה משהו לבין אני רוצה חופש. המחשבה של אני רוצה חופש יוצרת את כל המטרות שלך. אתה מבין אותי? מה אתה מבין? אתה כל כך רוצה חופש, אתה כל כך לא מוכן להתחבר למסגרות, שאתה לא מצליח לשחק את המשחק. בדרך כלל ילדים קטנים אין להם כסף. אתה יודע למה אין להם כסף? כי הם לא עובדים. בדרך כלל ילדים קטנים, מה הם הכי אוהבים? חופש, נכון? בדרך כלל אנשים מבוגרים יש להם כסף. בדרך כלל אנשים מבוגרים אין להם חופש. למה? כי הם עובדים. ככה זה עובד. אתה רוצה כסף, בדרך כלל אתה צריך לעבוד. בשביל לעבוד, אתה צריך חופש. אתה צריך לוותר על החופש. ואם אתה תגיד לא, אני מכיר מישהו ששדד בנק, היה לו כסף. אבל למען זה הוא סיכן את החופש שלו בצורה אחרת. אתה מבין את הכוונה? אתה אומר, אני גם רוצה חופש, גם רוצה להסתלבט, גם רוצה להגיד מה שבא לי, איך שבא לי, בלי חוקים, בלי כללים, אבל אני גם רוצה שזה יעבוד בצורה מסודרת, ולדעת שיש לי הכנסה קבועה, ולדעת ככה וככה וככה. נכון או לא נכון? אה? אתה אומר, אני מוכן להשקיע 0% מאמץ, ואני רוצה 100% תשואה. אתה רוצה, הרי אפילו אם יגידו לך, תעבוד ותרוויח כסף, גם זה לא מתאים לך. אתה רוצה להרוויח את הכסף גם בלי לעבוד בנוסף לכל. נכון או לא נכון? אם הוא יחיה אין בעיה, אתה רוצה כסף, בוא תעבוד, ניקח אותו. לא, אין לי כוח לעבוד. אתה המקצוע שלך זה לעבוד ולקטר על זה שאין לך כסף. מה אתה עושה בחיים? אני מקטר, כיתור. מה אתה מקטר? אני מקטר שאין לי כסף ושאני לא רוצה לעבוד. זה המקצוע, כל אחד המקצוע שלו. יש אחד שעובד, מרוויח כסף. הוא לא מתלונן על זה שהוא יש לו. אבל מצד שני מתלונן על זה שהוא עובד. אתה אומר לו, אני לא רוצה להתלונן על זה שאני עובד, אבל אני רוצה להתלונן על זה שאין לי. יש אחד שלא מתלונן למה אין לו כסף, אבל הוא מתלונן למה הוא עובד. יש אחד שלא מתלונן למה הוא עובד, הוא לא יכול להתלונן, וואלה, איזה יום קשה לי בעבודה, רק הוא לא עובד. מצד שני מתלונן, וואלה, איזה יום קשה לי בחנות, רציתי לקנות ולא היה לי כסף. אתה מבין מה אני אומר? יש לך אופציה אחת. האופציה היא לקחת את החיים יותר בקלות. כל מה שהכסף, כל מה שאתה חושב שהכסף יכול לתת לך, תוותר עליו, תפתור טוב. תדמיין בראש מה הכסף ייתן לך, תוותר על זה. תשכנע את עצמך שזה לא משנה, שאין איזה משמעות, שאתה לא צריך כסף בכלל, אז תהיה רגוע. אז שתהיה רגוע, יש פה משחק. אם תרצה להשתתף בו, תשחק. קודם כל תגיד, אני לא צריך כלום, וזה לא משנה גם אני אעבוד עבודות פרך בלי לקבל כסף. קודם כל תשכנע את עצמך שהכל בסדר איכשהו. את הכסף אני לא צריך בכל מקרה. אם אני אעבוד עבודות פרך כל חיי, גם לא יקרה שום דבר, זה בסדר גמור. אחרי שתעשה את זה, עכשיו יש משחק. עכשיו תחליט איפה אתה רוצה לשחק, במקום שיש את הכסף ויש את העבודה, או אין את העבודה ואין את הכסף. אבל אתה גם רואה את העבודה כאסון, וגם רואה את זה שאין לך כסף כאסון. וזה צריך אחד מהם לבחור. אתה רוצה להוסיף משהו? כן. כן? אתה הבנת? כן.
אותו דבר לגבי כל מטרה אחרת. למה אתה לא מצליח להשיג מטרה מסוימת? כי בו זמנית אתה גם רוצה מטרה אחרת. אתה לא מוכן להתאמץ, אתה רק מתלונן. אין מטרה אחת בעולם שאתה